מי כן? יש פה שני קהלים שזה מאוד מתאים להם. קהל ראשון זה אנשים שהעסק שלהם מבוסס על אמון. זאת אומרת, אנשים שהם רופאים, עורכי דין, רואי חשבון, יועצים שיווקיים, יועצים עסקיים, זאת אומרת, אנשים שבסוף הביזנס מבוסס על זה שאנשים צריכים לסמוך ולהאמין בהם. כי בעצם מה שהתהליך הזה יוצר, זה הרבה נקודות מגע עם הלקוח. מהרגע שהוא מתחיל לחקור על עולם תוכן מסוים, צריך לראות אותך, צריך לראות שאתה מופיע בתשובות גם בגוגל וגם בצ'אט, שמצטטים אותך, כמו שהבחור הזה אומר, 1, 2, 3 ודברים כאלה, כי אם אתה לא שמה, הוא יחשוד, תאר לך עכשיו שאתה בעל מקצוע, בסדר? ועשית קמפיין בפייסבוק או בגוגל או whatever. בן אדם קפצה לו פרסומת שלך בפייסבוק או באינסטגרם. מה הוא ילך לעשות? בהרבה מקרים הוא לא יסגור מיד, הוא לא ילחץ על הפרסומת. הוא הרבה פעמים ילך לחפש, ואז הוא יעשה את החיפוש שלו בצ'אט. וכשהוא יחפש בצ'אט על התחום שלך, והוא לא יראה שממליצים עליך שמה, זה הרבה פעמים יוריד לו, זאת אומרת, זה באיזשהו מקום משלים פעולות שיווק אחרות.